שלום לכולם, צהריים טובים. זה מאוד אתגר להיות אחרונה, כאילו בסוף היום, תארת לעצמי שכולם עייפים, אבל אדאג להיות ככה ממוקדת על מנת שלא להעמיס. אז קוראים לי הנא שלעטה, אני מסכנין. את האמת אני בחברה, בחיים, מייצגת כל מיני דברים, כל מיני קובעים, אבל אני היום כאן מנהלת פרויקטים בקרן מסירה. נכון, מסירה זה מסע. בכמה דקות שיש לי אני אשתדל גם להסביר קצת על קרן מסירה ומה אנחנו עושים במטרה שאולי אפילו אם בצורה חלקית שנשנה קצת מהמציאות הלא פשוטה שבה אנחנו חיים כאנשים עם מוגבלויות בחברה וגם מנסה קצת להתייחס למקום האישי כאישה עם מוגבלות בחברה הערבית שיש לה אח עם מגבלה זה עוד משהו אז מדברים על הרבה ריבוי מוגבלויות כאן בעצם. אז קרן מסירה, מסירה זה מסע. אנחנו, הקרן כבר מלפני כ-10 שנים, הקרן ביוזמת הג'וינט, אבל היא קרן פילנטרופית בחברה הערבית, במטרה להעצים אנשים עם מוגבלויות בחברה הערבית, וכמובן זה דרך העצמת העמותות שפועלות בתחום הנכויות בחברה. הייחודי בקרן שהיא קרן פילנטרופית ובוועד המנהל שלה, המייסדים שלהם אנשי עסקים, ואם מדברים על שינוי, זה שאנחנו מצליחים לגייס אנשי עסקים מהחברה הערבית, שהתחילו לאמץ ולהטמיע כל הדברים הקשורים בנוחיות, זה אתגר בעצם, כי כל הזמן אנחנו עובדים על כל מיני דברים הקשורים באנשים עם מוגבלויות, אבל לא היה ניסיון לפני הקמת הקרן להיות בקשרים עם אנשי עסקים, על מנת שכן יקדישו חשיבות בחיים שלהם וביום יום שלהם לקהל האנשים עם מוגבלויות, וזה דבר מאוד ייחודי. מה אנחנו עושים בקרן? בקרן יש לנו כל מיני דברים. החל מפרויקטים הקשורים להשכלה גבוהה על מנת לאפשר לסטודנטים אקדמיים בחברה הערבית ללמוד בצורה נגישה ועצמאית, כי אנחנו יודעים שהסטודנטים ללא מגבלה הם עוברים לא קל בחיים אקדמיים, מה אם אנחנו מדברים על מישהו עם מגבלה וגם מחברה ערבית, אז התמודדות עם השפה ועם כל הפערים ועם כל הדברים, כל המעברים, זה לא פשוט בעצם. אז אנחנו, יש לנו פרויקטים בהשכלה גבוהה כמובן. יש לנו מרכזי מידע למצוי זכויות, יש לנו מענקים שאנחנו נותנים לעמותות, אבל הפרויקט הכי כאילו חשוב לדבר עליו הוא פורום העמותות. אנחנו, יש לנו פורום עמותות כאילו מכיל כמעט 12 עמותות בחברה הערבית מכל רחבי הארץ, שיש לנו עמותות גם בתחום האוטיזם, בתחום העיוורים ולקויי הראייה, בתחום מגבלה מוטורית תנועתית, גם כל מיני מוגבלויות בעצם. המטרה שלנו היא, אנחנו מתוך האמונה שאם אנחנו מנסים לעזור לעמותות להתפתח, להתקדם, נותנים להם הייעוץ, אם זה ייעוץ ארגוני, אם זה חשיפה, למשל אנחנו נפגשים פעם בחודש במפגשי הפורום, וכל פעם אנחנו מנסים לחשוף אותם לכל מיני, לכיוונים, לאי עמותת אילן, כל מיני דברים שהם לא ידעו עליהם מקודם. אנחנו מנסים לעזור לעמותות אלה שיראו ויבינו ויהיו חשופים לכל העשייה שהם יכולים לעזר בה על מנת לשדרג העשייה לאנשים מוגבליות, כי אנחנו מנסים קצת להרחיב הצפיות גם של החברה וגם של העמותות מהאנשים עם מוגבלויות, כי המישהו עם מוגבלה הוא לא רק כאילו משתתף בטיולים וערוכות, הוא גם משתתף בפרויקטים, ספורט, מוסיקה, פנאי, חברה, whatever, כל הדברים שמשתתף בהם כל בן אדם אחר, וזה לא פשוט. מה שאני אומרת זה לא מובן מאליו, כי ברור שהם מדברים כבר דיברו מקודם על כל מיני חברות וכל מיני, כל מיני אתגרים, אז אם אנחנו מדברים על חברה ערבית, אז כאן אנחנו עוצרים בכל הקשור למה מצפים, מה מצפים ממישהו עם מגבלה, במה הוא יכול, מה הוא לא יכול, אם הוא יכול בכלל, במה הוא משתתף, למה כן, למה לא, זה סיפור, ועל זה אפשר לדבר ימים שלמים ולא רק לכמה דקות. אז לכן אנחנו מנסים לעזור לעמותות שידעו
שאפשר כאילו, אני זוכרת לפני כמה חודשים שיגיע שעדי מעמותת כוונים ודיבר על המכינה בחברה הערבית, הם כולם היו בהלם. נו באמת, יש דבר כזה? המישהו עם מגבלה תנועתית, הוא יכול להיות לבד שבוע שלם בלי ההורים? זה ככה יעמיד את שעדי מול כל מיני שאלות, כי הם ממש לא הבינו את זה. כשהגיע מישהו בתחום הספורט גם אותו דבר בעצם, ואני חושבת זה שינוי מאוד, ולכן אנחנו מרגישים המהפכה והשינוי בעצם. אני זוכרת לפני, הרצאה שהייתה לפני, שרועה דיברה שאין משהו בחברה הערבית, אני יכולה באמת להגיד שעד כמה שהמצב קשה, אנחנו בשינוי שאפשר באמת ככה לדבר עליו ולהגיד שיש התעוררות, יש מהפכה, אנחנו עדים לכל מיני אורגנים, לכל מיני עמותות, עדים להרבה עשיות, ואומנם כן, כאילו, ככל שהניחות היא קשה, או ככל שהבן אדם הוא עם ניחות מורכבת, זה קצת מעמיד הבן אדם עם כל מיני אתגרים, עם כל מיני קשיים, אבל בתור מישהי כאילו, ואני כאן מנסה ככה להתחבר למקום האישי, בתור מישהי כאילו שהגיעה מהחברה הערבית, שהעמידו אותנו מול כל מיני ציפיות בעצם, מה נלמד, איפה נעבוד, מה כן, מה לא, שכל הזמן בהשוואה עם האח שלי, שהוא יותר מבוגר ממני בעשר שנים, למרות שיש לו אותה מגבלה, אבל לצערי, כשיש גבר אז הניחות היא קצת כמעט ולא נראית בעצם, וזה החברה הגברית. אבל בכל זאת כאילו, היה לי כל הסיבות להגיד שמאוד קשה, חברה ערבית, ניחות, כאילו, אין לי כל האופציות שאני רוצה, אין לי כל המרחב שאני מצפה לקבל אותו, שכל הזמן בהשוואה שהכירו האח שלי כאילו קודם, אז כאילו שאני צריכה להיות כמו האח שלי על מנת להוכיח את עצמי, למרות שמי אמר שאני צריכה להוכיח, זה לא פשוט. היה לי כל הסיבות להגיד שקשה ואני לא יכולה. הייתי במקום הזה, אבל באיזשהו שלב, כאילו, מנסים ככה לחשוב ולהחזיק את עצמנו ולנסות ולהתקדם ולהוכיח לעצמנו קודם שאנחנו יכולים ואחר כך להוכיח לחברה. חשוב להגיד שלפני שאני אצטרף לקרן מסירה, אני גם עבדתי בסכנין וניסיתי להוביל ענף הנוחיות בניהול עמותות, ניהול מרכז לחיים עצמאיים, פעלה בכל מיני דברים. אני גם בוגרת אוניברסיטת חיפה בכל מיני דברים, בין היתר תואר ראשון בחינוך סוציולוגיה, תואר שני בגרונטולוגיה ועוד תואר שני בניהול עמותות מלכרם. אני גם מאמנת ומנחת קבוצות. אני מאוד רצה על מנת להספיק כמה דברים שתכננתי להגיד, אבל אני כן מודעת לאתגרים שנמשיך לעבור בכל מיני דברים. זה מה שאני מנסה לעודד, כאילו, גם הפעילים בעמותות, גם האנשים שאני מלווה אותם בתהליכים היומיומיים. אבל אני חושבת זה שיש הימי עיון האלה וזה שאנחנו מדברים על זה, זה שאני מוזמנת ליום הזה, אני חושבת שזה התקדמות כאילו שאפשר לדבר עליה, ואני מקווה שנמשיך ככה לשתף פעולה עם כל הארגונים ולנסות ולעשות השינוי שאותו אנחנו דורשים. תודה.